קיבל אותו בחזרה מוחמד, משאיר את זה עכשיו להצילי ברגל שמאל, נגיע ראשונה! מרים את הכדור לתוך הרחבה, וזה נכנס! של בית"ר ירושלים, אבל זה נכנס פנימה! יש לו את אצילי, ואצילי ברגל שמאל, מסובב! שרי יוצא בזמן, האם הוא יפרגן לפיירו? הוא לא מפרגן, הוא כובש! עומר אצילי מכניע בקלות את גלאזר. אצילי עובר בקלות ומנצח את המשחק הזה. זה חוזר לאצילי, ואצילי בועט! מצוין, מקפיץ, ואצילי! פורנו על הכדור, שרי, והכדור הזה נכנס! עם 6 שערים העונה, ועכשיו יש לו 7 שערים. והפועל חיפה עם 12, ליגה צפופה, והנה השלישי. רינוביץ', ועכשיו שרי, אין נבדל, זה הגיע מהפועל תל אביב, ושרי מעניש של המשחק, ועכשיו יתפקע את השלישית שלה. הם עושים שם, וזה יהיה הרביעי של אצילי. עדיף מסירה לאצילי, אצילי מחזיר לאבו פאני, והנה החמישי! 2-0! כדור הקרן, כל שחקני ירושלים בתוך הרחבה, הכדור עולה גבוה! חזיזה עם ההקפצה לפינה הרחוקה, והכדור של אצילי! תראה כמה הוא מהיר, ואיזה בישול של דיה! מגביה את הכדור, אצילי עולה וכובש! מדלג בקלילות על אחד, והנה שרי, והנה השלישי! אצילי מכין את הגוף, ומפציץ פנימה! אין עבירה של חזיזה, זה יכול לעלות ביוקר. אצילי! יואו! זה למקום הראשון בטבלת מלך השערים. אצילי! את ה-18 שלו. אצילי! מהפך! שוב אצילי. עוד הגבהה, וזה הלך פנימה! חזיזה מעלה את הכדור לעבר השער. עוד פעם אחת, וזה בפנים. אצילי! פנימה! אולי מבשל לאצילי. אצילי מבשל לפיירו. אצילי, בסוף הוא יפקיע הרי. אצילי לשרי. 4-0!